ואחיותיי למהפכה הנפלאה הזו. ערב טוב לכל גיבורות ולכל גיבורי המהפכה במעלים ובכיכרות בכל הארץ. אני שירה אוחיון, אם חד הורית, ילידת דימונה, חיה בשכירות באשדוד. הלו דימונה! הלו אשדוד! מורה ומחנכת בישראל, ומאחד לספטמבר אני מובטלת, כי עיריית אשדוד החליטה לפטר אותי בגלל חלקי במאבק העובדים של התזמורת האנדלוסית החדשה. היום באתי לומר לכם בשמי ובשם כל אחיותיי בשכונות, בעיירות ובכפרים בכל רחבי הארץ, נמאס לנו! נמאס לי! נמאס לנו שהמדינה מכה אותנו פעם אחר פעם מפני שאנו נשים, מפני שאנו אימהות חד-הוריות, מפני שאנחנו מזרחיות, מפני שאנחנו גרות בשכונות ובעיירות, ומפני שאנחנו מורות, מפני שאנחנו אומניות, ובגלל שאנו דוברות את שפת אמנו הערבית. והיום אנו מוכות בגלל שאנו קמות ומוחות נגד השיטה הקפיטליסטית האכזרית שהפכה אותנו עניות, מובטלות, מחוסרות דיור, ורמסה את כבודנו. מר נתניהו, אנחנו לא פרזיטיות, אנחנו לא מפונקות, אנחנו רוצות לחיות בכבוד, רוצות עתיד לילדינו. אין לנו שום ביטחון במדינת ישראל. ביטחון מתחיל בבית, בדיור, בדיור ציבורי בר השגה למי שידו אינה משגת, בתעסוקה הוגנת, בבריאות, בחינוך וברווחה, וגם בתרבות. תרבות זה לא מותרות, אומנים ואומניות רעבות ללחם במדינת ישראל. במשך שנים הפרידו בינינו עם חומות וגדרות עשויות בטון שנאה וגזענות, ושיסו אותנו להילחם זה בזה על פירורי הפירורים שהותירו לנו הטייקונים אחרי שהשתלטו על כל משאבי המדינה. כל חיי שחיתי נגד הזרם ונאבקתי יחד עם אחיותיי מתנועת אחותי למען חינוך עיוני לתושבי השכונות והיערות, למען מעמד הנשים, המורות, החד-הוריות, למען זכויות היוצרים והיוצרות, ולמען צדק חלוקתי בדיור, בקרקעות ובתרבות. שילמתי ואני עדיין משלמת מחירים אישיים כואבים על המאבק החברתי. היום, לראשונה בחיי, אני מוצאת את עצמי שוחה עם הזרם, ובעזרת השם עם השיטפון שסוחף את כל המדינה. השיטפון הזה של סולידריות, של אהבה, של אחווה. מאילת, דרך דימונה, באקה אל גרבייה, נצרת ועד קריית שמונה, בדרישה שלנו לתיקון אמיתי. ועל כך אני רוצה תודה גדולה ליוזמות המהפכה הזאת, לדפני ליף, לסתיו שפיר, ולכל היוזמים שיצאו והקימו את המעלים ברוטשילד ובכל רחבי הארץ, שהוציאו את המוני האזרחים והאזרחיות למעלים ולכיכרות ואפשרו לנו הרוב
במדינה הזאת לזעוק את כאבנו, לדבר על המצוקות שלנו ולהיאבק ביחד למען תקווה ושינוי. גם לתושבי דרום תל אביב, שפירה, נווה שאנן, כפר שלם, התקווה ויפו, מותר למחות ולזעוק על הזנחה של שנים. והיום גם לתושבי צפון תל אביב מותר למחות. אין פה מפונקים. היום אנו ניצבים כולנו, נשים וגברים, יהודים וערבים, אשכנזים ומזרחים, עולים ותיקים, דתיים, חילונים, אזרחי הדרום, המרכז והצפון, מהגרי עבודה ופליטים, מאוחדים יחד להשיב את הריבונות על המדינה הזאת לידינו האזרחים. צדק חברתי וצדק חלוקתי. העם דורש צדק חברתי. לא נתפשר על פחות מזה. צדק חברתי. העם דורש צדק חברתי. הגענו לנקודת אל חזור. מהמהפכה הזו אין דרך חזרה עד שנשנה את השיטה ונגיע לשוויון מלא, ללא הבדל מגדר, דת, צבע, מוצא, לאום או נטייה מינית. כולנו בני אדם ואזרחים שווי זכויות, לא עבדים ולא נתינים. אדוני ראש הממשלה, קצה נפשנו במדיניות הקפיטליסטית הקיצונית שהנהגת. הקלת במיסים על ברוני ההון שבטנם הסוואה ותאוות הבצע שלהם אינן יודעות צובע. קיצצת בחינוך, ברווחה ובבריאות. בשם כל האימהות החד-הוריות אני מבקשת להחזיר לנו את מענק הדיור שלקחת, את הסיוע בדיור.